הרבה מאוד אמוציות, הרבה מאוד רגשות שמעורבים בכדורגל. זה משחק מאוד יצרי, וכל החלטה של שופט היא נראית, בעיקר שהיא נגדנו, היא נראית כלא נכונה, ועוד יותר אם אנחנו בפיגור ועומדים להפסיד. אז תמיד ההחלטה של השופט נראית לא טובה. אני נותן דוגמאות הרבה פעמים לשחקנים שגם ביורו, עכשיו, יורו שזה הטופ של הטופ ומונדיאל לפני שנתיים, נבחרות הלכו הביתה בגלל טעויות שיפוט. השופטים גם ביורו וגם פה הם בני אדם בדיוק כמו כל השחקנים, וזה הזמן באמת להודות לשופטים שעשו פה עבודה נהדרת במשך כל הטורניר. זה לא פשוט לבוא לפה כל יום, לשפוט 3-4 שעות ברציפות, אבל הם עשו את זה בנאמנות ובצורה טובה מאוד. אז יש לנו פה שני גביעים, אחד לארז צברי, שופט ליגת הצעירים, לארז צברי בהוקרה על שיפוטך ההוגן בליגת IC אופטיק כוכב יאיר צור יגאל, יוני 2012. מחיאות כפיים לארז, תודה רבה. ולשופט הוותיק, שנה שלישית כבר בטורניר. אני יכול לספר לכם שדודי כל שנה מסיים את הטורניר, אומר לי, פדה, מתי מתחילה כבר שנה הבאה? אז לכל מי שדאג, דודי יהיה גם בשנה הבאה. תודה רבה לדודי. טוב, תודה רבה לכולם. נתראה בשנה הבאה. ארז, לאן אתה הולך? לא, עוד לא. יש לנו פה תודה ענקית, לא גדולה, לספונסר של הטורניר, כבר 5 שנים ברציפות, שתורמים לנו גם חולצות, גם גביעים, והרבה מאוד בזכותם הטורניר הזה קיים. תודה רבה למיכל מ-IC אופטיק. מיכל, אני אדגים לך פשוט, וכדי שנאמת את מה שאני מספר לך. כל שנה, ותגידו לי אם זה לא נכון, מה אתם שואלים אותי? מתי מה? IC אופטיק. שמעת? מתי IC אופטיק? לא הליגת קיץ, לא הכדורגל, מתי IC אופטיק. השנה דרך אגב הוספנו בזכות ארז. ארז פתח לנו דף בפייסבוק של הטורניר. היו עדכונים, דרך אגב זו הזדמנות להגיד גם תודה לדודי שהעלה עדכונים וסיקורים מעניינים למשחק. הוא כבר עשה את זה בשנים קודמות, אבל השנה הצטרף ארז, ומי שקרא, מי נכנס וקרא את הסיקורים של ארז ודודי, נערכו במקצוענות רבה. הורים, אתם גם מוזמנים להיכנס בהזדמנות. אבל מיכל, את מוזמנת לפה לעזור לנו לחלק את הגביעים עם שלל בנותייך. איפה מחיאות כפיים למיכל? IC אופטיק. השנה שינינו את